אדם הולך לאיזשהו חנות, קונה רכב, פרארי, 0 תקלות, והוא יוצא מהחנות והוא רוצה להגיע לירושלים. הוא נוסע לירושלים, אחרי איזה שעה של נסיעה, בכלל רואה שלטים של חיפה. הוא עוצר בצד, הוא אומר לעצמו, תשמע, קניתי רכב חדש, 0 תקלות, אבל אני באמת, הוא לא טוב, הוא לא נוסע לכיוון שאני רוצה. הוא רוצה לקחת את הרכב למוסך. תכלס לכולם זה מובן מה הקשר. הרכב הוא רכב מצוין, מה שצריך לעשות, פרסה במקום שאתה יכול לעשות, וללכת חזרה לירושלים. במטאפורה הזאת, אנשים לפעמים בחיים שלהם רואים שלטים אחרים בחיים שלהם. רצו להרגיש הרבה יותר טוב בחיים שלהם, פתאום זה מגיע למקום אחר שהם לא מרגישים טוב עם עצמם. משהו קורה פה בטעות, שהם פתאום מאשימים את עצמם, אומרים אנחנו מקולקלים, אנחנו לא מרגישים טוב. זה לא נכון. צריך לעשות רק פרסה. צריך ללמד את התת מודע שלך, שמה שהיה עד עכשיו, אתה הגעת למקום הזה בגלל כל מיני סיבות, בגלל כל מיני חוויות בחיים שלך. תעשה פרסה, תיסע למקום השני שאתה באמת רוצה להגיע אליו, ותגיע ליעד שלך הרבה יותר בקלילות.